רק להעברת הודעות טקסט. זירת הוואטסאפ היא מקום שבה עשרות קבוצות משתפות זו את זו במידע כתוב, תמונות וסרטונים. הגיע הזמן שנברר לעומק על התופעה הסוחפת מאות אלפים בארץ ובעולם. לצורך כך גייסנו את הכתב לענייני חרדים של העיתון סוף השבוע, חיים גריינדינגר, שלום. שלום, שלום. כצעקתה, מדובר בתופעה או שאנחנו מגזימים מדי שאנחנו מדברים על תופעת הוואטסאפ, כל מה שקשור למגזר החרדי? טוב, הנושא הזה של קבוצות הוואטסאפ, אותה אפליקציית העברת מסרים שכל כך פופולרית בכל העולם, הגיע מהר מאוד והתגלה גם על ידי משתמשי הסמארטפון במגזר החרדי. לפני שנים אחדות זה התחיל, היה בהתחלה ככה עניין למבינים, אבל מהר מאוד זה הפך להיות דבר שכמעט כל מי שמחזיק היום במגזר החרדי, מה שאנחנו אוהבים לקרוא, אייפון ודומיו, יודע להשתמש באפליקציה הזאת, שמעבר לכך שהיא מאפשרת לך להעביר הודעות מאדם לאדם בדומה להודעות אס-אמס, היא גם מאפשרת, ופה זה החלק המעניין, פתיחה של קבוצות מרובות משתמשים, שכולם יכולים לראות בעצם את מה שנכתב על ידי כל אחד אחר מהחברים בקבוצה, וגם להגיב בצורה כזאת שכולם יראו, וגם להעביר בין כל החברים באותם קבוצות, תמונות וסרטונים שונים ומשונים, וזה כאמור דבר שכבר כמה שנים אפשר להגיד כובש את המגזר החרדי, ואפילו הופך להיות לא מעט פעמים לכלי שמאפשר לקבוע סדר יום, לא פחות מכך. מי בעצם האנשים שמשתמשים בזה? אפשר לאפיין אותם? טוב, קבוצות הוואטסאפ, אפשר להגיד, כמעט כל יום נפתחות כמה עשרות קבוצות וואטסאפ רק בקרב המשתמשים, קהיליית המשתמשים הכבדה, בוא נקרא לזה, בתוך המגזר החרדי, אבל יש כמה עשרות קבוצות שכבר הפכו לסוג של אייקון, לסוג שאם אתה מחובר לקבוצות האלה, אז כנראה אתה מישהו ששווה משהו, קבוצות שלא מאפשרות לחברים אחרים שלא מוכרים להיכנס אליהם, קבוצות שסגורות רק לקהילות מסוימות, וזה תופעה מאוד מאוד מעניינת. הרבה מאוד פעמים גם ראינו שמסרים שעברו בתוך אותם הקבוצות של המגזר החרדי, גרמו לאותם אנשים שהיו במרכז אותה ידיעה, למשל פוליטיקאים שכל מיני דברים שנכתבים עליהם או אנשי תקשורת, הם היו צריכים אחרי זה לצאת ולהכחיש, או לחילופין להסביר מה בעצם באמת קורה, כיוון שהאפקט והכוח של אותם קבוצות היה כל כך חזק, שאם הם לא היו עושים ככה, הם היו צריכים בעצם להתמודד עם דברים שיכול להיות לא תמיד נכונים. זה אגב חלק מהבעיה של אותם קבוצות, המידע רץ מאוד מהר, אין פיקוח, כולם מעבירים בין כולם, ולא תמיד הדברים שעוברים הם באמת בדוקים ב-100%. אנחנו יודעים שיש כמה מקרים שבהם התוכן שעובר שם הוא יותר סטירי, מה שמחבר אותנו לכתבה מהשבוע שעבר על טרנד הפינגווין בחתונות. טוב, היו לנו לאורך השנים האחרונות כמה תופעות שבאמת אי אפשר להתעלם מהם. אני חושב הבולטת בכולם זה באמת תופעת שניידר, מה שזכה לכותרת שניידר, הסדרה הפופולרית. הם יבואו לבקש סליחה, אין מחילה. בעצם יוזמה אפשר להגיד של כמה ליצנים פה בעירנו הקדושה בני ברק, שכנראה בין מנחה למעריב, והיה להם כמה דקות פניות כדי לחשוב על איזשהו מהלך ככה שיכול לשמח את עם ישראל, או לפחות את הציבור הבני ברקי, והם הריצו איזושהי מפלגה בראשותו של הרב שניידר לראשות עיריית בני ברק וגם למועצת העיר. הניסיון הזה לא כל כך הצליח, אבל הסדרה עצמה באמצעות עשרות רבות של סרטונים שעברו באמצעות הוואטסאפ וגם באמצעות אפליקציית פייסבוק בקרב המשתמשים החרדים הפכה לשלגר מאוד מאוד גדול. יש כאלה שטוענים עד היום שאילולי נפסלה רשימתו של הרב שניידר למועצת העיר בני ברק, כיוון שלא הוגשה על פי כל הדרישות של ועדת הבחירות שנמצאת בכל עיר ועיר ומפקחת על הבחירות, אם היה אפשר לשים את פתקי ההצבעה הללו, יכול להיות מאוד שהבדיחה, כמו שאומרים, הייתה מגיעה רחוק מדי, ואפילו היינו מוצאים אותם במועצת העיר, עד כדי כך מגיעה ההשפעה הזאת. אולי שווה גם לדבר על תופעת שאול קרויזר, שהסרטונים שלו כבר הפכו למפורסמים. טוב, האמת שאתה יודע, אי אפשר להתעלם באמת התופעה של קרויזר והפיצה שלו מירושלים, שאני חושב באמת שהאפליקציה הזאת בוואטסאפ ומה שקורה שם מאפשר לכמה ליצנים, ואני אומר את זה במובן הטוב של המילה, כי בסוף כולנו רוצים גם מדי פעם לשמוח ולהעלות חיוך, שפעם ככה ההלצות שלהם היו רק לקהילה הקרובה שלהם, והיום כולנו יכולים ליהנות, אז יש לנו כמובן את קרויזר היקר שמדי פעם תורח ככה לשמח אותנו. בואו באמת אולי כדי שכולם, מי שעוד לא מבין ומחובר לזה, שיבינו על מה מדובר, בואו נראה את אחד הסרטונים שאני יותר מחבב מתוך היצירה שלו. הסרטון שבו בחור נכנס לתוך חנות הפיצה שלו, הוא מחליק
ואפילו מבקש פיצוי. יואו! אתה לא רואה שעושים פה ספונג'ה? וואו, הלך לי הגב, אח. ממש מצטער. שמע, אני רוצה פיצוי, אני לא יכול, הלך לי הגב. וואו, וואו. תח, תח כל שתייה, לא? שיהיה. איך אתה מרגיש, בסדר? יותר. תח כל שתייה. לא, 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 לא מהטוטים. תקח כל זמנים, מה יש לך? מה קרה? זמת. טוב, אז הבנתם את ההתחלה, אבל אולי אם יש לנו זמן, ניקח עוד טעימה קטנה בסרטון הבא, שגם אותו אני מאוד מחבב. אנחנו יכולים לראות על בחור שנכנס לתוך חנות הפיצה, מבקש לאכול ואגב לקרוא עיתון, אבל זה קצת מסתבך. סליחה, אני לא יכול לקרוא עיתון הפנס, זה נגד הרב שטיימן, זה נגד פה אדון, אתה לא מתבייש. מה זה הדבר? מה לידע? אתה לא רואה את הפנס? סיים, סיים. סיים. אל תקרא את בגלל פה. גם המבשר, מה אתה חושב? נגד הגי רבע, אתה יודע מה אתה מוקם? נגד הגי רבע. הרבה... אל תיגע מתרגל, זו החנות שלי, אני לא מסכים. הרבה, אז מה אתה מביא פה כאלה עיתונים אם אתה לא מסכים? מביא, לא יודע מי הביא את זה לכלל. גם יתד, מה קרה לך? זה נגד רב שמואל, אתה בירושלים עכשיו. מה יש לך אתה? את זה כן אפשר. אז למה אתה מביא את הדברים האלה, לא קשרים, כל הרבנים יוצאים נגד זה, לא מביאים כאלה דברים, זה חנות קשר פה, יש פה את שיר, לא מביאים לך, הנה, את זה את מקרישמה, אותה את מקרישמה, את מקרישמה. אז בסופו של דבר זו פלטפורמה של בדיחות, או שאנחנו גם נראה בהם דברים שהם מה שנקראים ברומו של עולם? תראה, בסך הכל אני חושב שכמו שאמרנו, המקווה נייס המודרני היום הוא באמצעות אפליקציית הוואטסאפ, ראינו כמה דוגמאות מצחיקות, זה לא תמיד כך, לפעמים גם עוברים שם מהלכים מאוד מאוד חשובים, פוליטיים, רציניים, לצערנו ובשורות פחות טובות, הכל עובר שם מהר מאוד, כל מה שקורה, כל מה שמעניין את הציבור החרדי, עובר בתוך הקהילה הגדולה הזאת, שהיתרון שלה, שכולם מחוברים לכולם באמצעות הקבוצות הללו, וכל אחד מעדכן על מה שהוא יודע, ו בסך הכל נוצרת איזושהי מסה גדולה מאוד של מידע ראשוני שזורם באמצעות האפליקציה הזאת, כאמור, אבל צריך להיזהר, לא תמיד המידע שעובר שם הוא מידע שניתן לסמוך עליו ב-100%. אז כולם בוואטסאפ, יש לך תחזית לאן זה עוד יגיע, שלא נאמר לאן יידרדר? אני חושב שלמרות כל מה שדיברנו עד עכשיו, עם כל הכבוד לזה שבאמת מאוד מעניין שם ויש שם הרבה מאוד מידע שעובר, בסופו של דבר מדובר גם בכלי שאם לא יודעים לנווט את השימוש בו באופן נכון ומבוקר, הוא גורם להרבה מאוד בזבוז זמן, השיטוט האינסופי הזה בכל הקבוצות, וכל הזמן לקרוא את המידע ולשלוח ולהיות בקשר ולהעביר בין הקבוצות, זה דבר שהרבה מאוד מחבריי כבר נגמלו ממנו לחלוטין. אני אפילו יודע על אנשים שככה ממש באופן נחרץ מחקו את עצמם מכל קבוצות הוואטסאפ ולא מאפשרים לאף אחד לצרף אותם לשום קבוצה. הזמן שלנו כידוע המצרך הכי יקר לנו, אז יש כבר אנשים שבחרו להתנתק. אני בטוח שבעתיד יהיו, ככל שהטכנולוגיה הולכת ומתפתחת, יהיו אמצעים נוספים. בסופו של דבר המקווה או בכל צורה מודרנית אחרת, אנחנו בסוף מעניין אותנו לשמוע ולדעת מה קורה, בעיקר לגבי הקהילה והסביבה הקרובה והטבעית שלנו. חיים גריינדינגר, פרשן ענייני חרדים של העיתון סוף השבוע, תודה רבה לך. תודה רבה, וגם את הרעיון הזה נוכל אולי לשתף באמצעות הוואטסאפ.